תודה רבה לבת עמי וליובל, אבל קודם כל תודה רבה לכם שהגעתם לכאן היום למרות מזג האוויר ולמרות קשיי הדרך שבחרנו, לא ידענו כשתכננו את הכנס להיום, מה עוד יתוכנן להיום, אז תודה רבה לכם. התחושה שלי היא מעבר לכל שאנחנו יוצרים פה קהילה, וזאת קהילה שהתחילה ומתפתחת ותמשיך גם בשנים הבאות. אני מודה לקריה האקדמית אונו שב-15 השנים האחרונות באמת תומכת בעשייה שלי בתחום נפגעי העבירה, ולכן גם תומכת למעשה בכל השינויים שחלים בתחום הזה ב-15 השנים האחרונות, ומי שהיה שותף לראשית הדרך ועוד לפני כן יודע כמה המצב כבר היום שונה מהדברים שראינו אז. ולכן הקיום של הקהילה הזאת כל כך חשוב, ואני שמחה להודיע פה היום שגם פרס גילי בנמי למחקר ועשייה שאותו ניתן בהמשך היום, וגם הכנס הזה יערכו פעם בשנה לאורך לפחות 10 השנים הבאות, כדי לאחד את כולנו יחד. תודה, ואני מניחה ומקווה שהקהילה רק תגדל, קהילת החוקרים וקהילת העושים, כי למרות חילוקי הדעות שיש בינינו ולמרות הוויכוחים, שאני חושבת שהוויכוחים הם רק דבר מהנה, המטרה שלנו היא מטרה אחת, וזה להביא לדאגה לרווחתם של נפגעי העבירות במדינת ישראל. כשחשבתי אם להביא באמת קטע משיר או קטע ספרותי כפי שנהוג, החלטתי לא, כי זה פחות נראה לי מתאים ופחות אני. ולכן בחרתי להביא קטע מדברים של נפגעת עבירה, כדי שיהיה משהו ריאלי ואמיתי. קטע מתוך הצהרת נפגע של אמא של ילדה שנפגעה, שהגשנו לבית המשפט לפני חודשיים, ואני רוצה לקרוא שתי פסקאות מתוך הצהרת נפגע ארוכה. הילדה התמימה הצחקנית והשובבה שהייתה לי נלקחה ממני. במקומה יש נערה שנאלצה להתבגר מהר, שראתה דברים שאף ילדה בגיל פחות מ-12 שנים לא צריכה לראות ולחוות. עמדה בחקירות קשות שוב ושוב ושוב. במשטרה, בבית לין, בפרקליטות, כאן בבית המשפט ואחר כך בתזכיר נפגעת. שוב ושוב נאלצה לחטט בפצעים הטריים. שוב ושוב ראיתי אותה בוכה, נסגרת, נאטמת. אני מבקשת מבית המשפט לשמוע ולהשמיע את קולה של הילדה. אמא, אני רוצה שכל מי שקרא לי שקרנית ידע את האמת. שילדות אחרות לא יאמינו לחיוכים שלו, ושאימהות אחרות יקראו שנכנס לכלא וכך יזהרו ממנו, והוא לא יכול לפגוע יותר באף ילדה. אני רוצה להציל אותן, אמא. בחרתי את הקטע הזה כי הוא משקף את הדברים שעליהם אנחנו מדברים ונדבר כאן היום. מצד אחד התרחשה מהפכה. לפני 20 שנה בכלל לא היה פתוח ערוץ התקשורת הישיר הזה בין הנפגע לבית המשפט. לא היו הצהרות נפגע. נפגעים לא יכלו, לא היה להם מקום להביע את עמדתם. מצד שני אנחנו מאוד מאוד רחוקים מסיום המאבק, וגם את זה משקפת הצהרת הנפגע הזו. הילדה מבינה את כוחו של המשפט הפלילי ורוצה להשתמש בו ולקחת בו חלק, אבל ספק אם מערכת המשפט הפלילי מוכנה וערוכה לכך גם היום. גם אם התקבלו כל המלצות ועדת ברלינר שניתנו בשבוע שעבר, המצב של הנפגעים בהליך הפלילי לא צפוי להשתפר בצורה משמעותית, ואני אומרת את זה בצער רב מאוד. קיימות אוכלוסיות נוספות של נפגעים שהן לחלוטין אוכלוסיות שקופות. נפגעי עבירות מין, משפחות נרצחים, לפחות מוכרות כראויות לזכויות רבות יותר בהליכים, אבל אנחנו נתקלים שוב ושוב באוכלוסיות נפגעים שאין להם זכויות, שלא מוכרות, שאין להם ייצוג ואין להם סיוע במערכת. המשמעות היא שהמאבק של כל מי שנמצא כאן, אני לא יודעת להגיד איפה הוא נמצא על הציר בין מאבק שהתחיל לבין מאבק שעומד לקראת סיום, אבל ברור לנו שיש לנו עוד כברת דרך ארוכה לעבור, ולכן חשוב כל כך המפגש בינינו והדיבור בינינו. על כל הנושאים האלה אנחנו כמובן נדבר פה בהמשך היום ובכלל בהמשך העשייה שלנו, ואני מאחלת לכולנו שיהיה מעניין בעיקר. תודה.